אוף, זה באנגלית. אני אבדוק אם יש כתוביות. אני אלחץ פה. אבל הכתוביות בעברית. באנגלית. איזה באסה. אבל אפשר לעשות משהו שקוראים לו Auto Translate. אני הולכת להגדרות. Settings. אני בוחרת Subtitles, שזה כתוביות. לוחצת. קודם כל אפשר לבדוק אם יש כבר כתוביות בעברית, Hebrew, אבל אני רואה שאין. אבל יש אופציה למטה שקוראים לה Auto Translate, שזה תרגום אוטומטי, ואז את זה יש בכל שפה. אז אני יורדת עד ה-H, זה לפי ה-ABC, ואני מוצאת Hebrew, לוחצת, וכמו קסם מופיע לי כתוביות בעברית. עכשיו, הכתוביות האלה הן לא הכי טובות, כי הן בעצם מתורגמות על ידי רובוט ולא על ידי בן אדם מקצועי, אבל הן לא רעות והן יותר טובות מכלום. אז כל פעם שהמורים נותנים לכם סרטון לראות שאין בו כתוביות בעברית, אתם בודקים קודם כל אולי יש, לוחצים על הכתוביות פה, ואם אין בעברית, לוחצים על ה-settings, בוחרים, ואם אין עברית, בוחרים Auto Translate, תרגום אוטומטי לעברית. בהצלחה.